שלום וברכה. פרשת השבוע שלנו, כידוע פרשת תצווה, עוסקת במנורה, ליתר דיוק בהדלקת המנורה. ופה אנחנו שואלים שתי שאלות. שאלה אחת, כולנו הרי יודעים שהמנורה היא רמז לחוכמה. הקדמונים היו רגילים לחלק את חוכמות העולם לשבע חוכמות, זה חוכמות העולם. אם כן, גם המנורה, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, שבעת חוכמות העולם. אבל ברור שהמנורה היא לא רק החוכמה האנושית, ברור שהמנורה היא הרבה יותר מזה, ברור שהמנורה היא גם החוכמה האלוקית, היא גם כן רומזת לתורה, שהרי הפסוק אומר כי נר מצווה ותורה אור. ליהודים הייתה הורה ודרשו חז"ל, אורה זו תורה. הרוצה להחכים, אמרו חז"ל, ידרים. דהיינו, אם אדם רוצה לזכות לחוכמה, הוא יפנה לכיוון דרום. למה? כדאי להתפלל תפילת עמידה, תפילת 18. לא לכיוון מזרח כמו שאנחנו עושים, אלא יפנה לכיוון הדרום. למה? כי המנורה נמצאת בדרום. מי שרוצה להעשיר, רוצה כסף, הוא יצפין. הוא ילך באמת לכיוון הצפון. אבל אני לא מדבר על רוצה להעשיר, כי אנחנו עוסקים במנורה, ובלאו הכי להעשיר אין הרבה סיכויים. כי כבר אמר מי שאמר, רמז למפעל הפייס מן התורה מניין, שנאמר, יפול מצדך אלף ורבבה ממיניך, אליך לא ייגש. אבל אנחנו נחזור עכשיו לחוכמה. הרוצה להחכים ידרים. ובאמת, הרמה בשולחן ערוך סימן צדיק ד' סעיף ב', באמת זה מה שהוא פוסק, שבתפילת 18 בתפילת עמידה נעמוד לכיוון הדרום, אבל הרי צריך לכיוון ירושלים. בסדר, תצדד את עצמך גם כן מעט למזרח, אבל המשנה ברורה חולק על כך, אומר לא, מה פתאום, הכיוון צריך להיות לכיוון מזרח. אז הפוך, תתפלל לכיוון מזרח, אתה רוצה להחכים, תצדד קצת את עצמך לכיוון הדרום. אבל אנחנו באים ושואלים, אם באמת המנורה היא מרמזת על התורה, מה גדול לנו יותר מהתורה? ואם אנחנו נוסיף ונאמר שהשמן שבמנורה מרמז על מידות טובות, כמו שאומר הפסוק בקהלת, בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך לא יחסר. ואנחנו באמת רואים גם בפרשה שלנו שהפרשה של שמן המנורה באה לפני פרשת הבגדים. אז אם כן, המנורה מדברת על תורה ומידות, זה הדבר הכי גדול. אז היינו מצפים שהפסקן יהיה כמו הרמה, נלך באמת לכיוון הדרום, לכיוון הזה נתפלל. אי, צריך רמז לכיוון המזרח, טוב, נצדד למזרח. ובעצם אפילו אם לא נצדד, הרי המנורה בדרום היא מנורת המקדש. אז בעצם העובדה שאני עושה דרום וחושב על מנורת המקדש, עשיתי זאת. אם כן, זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, הרי הפסוק בא ואומר, ואתה תצווה וגומר, ויקחו אליך שמן זית זך וגומר, לעלות נר תמיד, ואוהל מועד יערוך אותו וכולי. לכאורה הסדר של הפסוקים היה צריך להיות להפך. קודם כל לספר את עצם מצוות הדלקת המנורה, אחר כך לספר איך נעשה את זה. בוא תספר קודם, התורה צריכה לדבר, להגיד להעלות נר תמיד. כן, זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, הרי הפסוק בא ואומר, ואתה תצווה וגומר, ויקחו אליך שמן זית זך וגומר, להעלות נר תמיד, ואוהל מועד יערוך אותו וכולי. לכאורה הסדר של הפסוקים היה צריך להיות להפך. קודם כל לספר את עצם מצוות הדלקת המנורה, אחר כך לספר איך נעשה את זה. בוא תספר קודם, התורה צריכה לדבר, להגיד להעלות נר תמיד, ואחרי זה תגיד, ובעזרת מה? תעלה נר תמיד בעזרת השמן הזית. אז הפסוק השני היה צריך להיות ראשון, והראשון שני, אבל בפועל הדברים הם לא כך. מדוע ולמה זה לא כך? אם כן יש מקום לדון. אבל קודם כל נתייחס לשאלה הראשונה. בספר הזה שביבים של דודי הרב מאיר הכהן ז"ל, מתייחס לשאלה הראשונה. בספר הזה שביבים
של דודי הרב מאיר הכהן ז"ל, מתייחס באמת לשאלה הראשונה, ואז אני מצטט את דבריו. רוצה שיחכים ידרים, כן? בגמרא בבא בתרא חפי. לכאורה היא סגולה, אז אם סגולה למה לא להתנהג ככה? באמת מדוע לא תקנו חכמים שכל ישראל ידרימו בתפילתם? כלום יש דבר יותר גדול מחוכמה? מה התשובה שהוא עונה? וכשמתעמקים רואים בכאן דבר נפלא. הנה בתחילת בעלותך, לא בפרשה שלנו, בעלותך, גם שם יש לנו את המנורה. בתחילת בעלותך נאמר, כן עשה את המנורה. מה זה כן עשה את המנורה? מבואר ממדרש, מבואר ברש"י. עשה הקדוש ברוך הוא, כי המנורה נעשתה מאליה. משה רבינו נתקשה, לא הצליח לעשות. מי זה עשה? הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש. רש"י מביא את זה שם, שמדברה ברש"י, שהמנורה נעשתה על ידי הקדוש ברוך הוא כביכול בכבודו ובעצמו, והיא היחידה שבכל כלי המשכן שלא נעשתה בידי אדם. ואין איפה כל פלא בדבר שחז"ל רואים במנורה סמל התורה, תורה שאין בה שום דופי, זהב טהור, שמן זית זך. כי שני דברים היו במשכן, מיד השם עשה אתם, הרי גם הלוחות. הלוחות מכתב אלוקים חרוט על הלוחות, אז במשכן היו שני דברים שלא בן אדם עשה, שכביכול הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הלוחות שמעשה אלוקים, והמכתב מכתב אלוקים, והמנורה שגם אותה עשה הקדוש ברוך הוא. אם כן, שני דברים היו במשכן מיד השם, כתב הלוחות בקודש הקודשים, שם הוא טמון ונעלם מעיני כל חי, והמנורה להפך, המנורה בהיכל, נראית לכל. כדאיתא בשבת כ"ב עמוד ב', עדו אותי לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. מה עדות? אמר רב, זונר מערבי, שנותן בשמן כמידת חברותיה, דהיינו נתן את המידה שאותו מידת שמן שמספיקה לשאר הנרות, שרק אמורים לדלוק רק בלילה, אבל נדלק על כל הזמן, 24 שעות. שנותן בה שמן כמידת חברותיה, וממנה היה מדליק ובה היה מסיים. מה זה נר מערבי? למה דווקא מערבי? כי השקיעה במערב. נר מערבי של העולם בשוקעת החמה והחושך בא לעולם, שם בא נר מערבי של ישראל. הוא מוכיח שאין חושך בשבילם, שהוא דולק ומאיר, כי עיקרה של המנורה לאורה. אבל לאורה בשבילנו, לא לאורה בשביל הקדוש ברוך הוא, אבל לא לאורה הוא צריך, אלא לנו, להעיר לאלה שצריכים ללמוד מן האור הזה, כי לא יכבה נרם לעולם ועד. ישראל אין להם בטלה עולמית, אומרת הגמרא במנחות נ"ג עמוד ב'. כל העולם כולו נברא בשישה ימים, ושבת קודש היא השביעית. גם המנורה, יש לה שלושה קנים מצד זה, ושלושה קנים מצד זה. כלומר חיותם של ששת ימי השבוע מקדושתה של שבת. ד' ה' שייכים לפני השבת שתבוא. א' ב' ג' אחר השבת שהייתה, כמו שהגמרא מבררת את זה בכמה מקומות. והשבת הוא המרכזי. למה השבת מרכזי? למה לא האחרון? הרי הוא האחרון ברשימה. ופה אתה אומר הנר האמצעי רומז לשבת. למה באמצע צריך להיות בסוף? תשובה כלו הרביעי. והלא יום השבת שביעי הוא, אלא המאורות נתלו ברביעי, לכן יום הרביעי, אם כן ג' לפניה וג' לאחוריה ושבת באמצע. ואל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. למה? מי זה שבעת הנרות? סליחה, יאירו שבעת הנרות. איך שבעת הנרות? בעצם שש, שש ושביעי. זאת אומרת הנר האמצעי הוא בעצם השבת, והשלושה קדימה ואחורה הם שישה ימים, הם ששת החגים, כי יש לנו, אנחנו יודעים, שלוש רגלים, ושלוש רגלים, יש לנו ראש השנה, יום כיפורים, ושמיני עצרת, אז מהתורה יש לנו שישה חגים, חגי ישראל אף הם נקראים שבת. הקדושתם יונקת מקדושת השבת, כמו שכתב המשך חוכמה בפרשת בו, ולא ניתנו להם לישראל שבתות וימים טובים, אלא כדי לעסוק בהם בתורה, והרי הם כולם אחוזים וצמודים זה בזה. במנורה מתגלמים כל הדברים האלה, עדות שהעולם נברא בשבעה ימים, עדות על קיומם הנצחי של כלל ישראל, ומעוותה של המנורה כל כולה מעיד כשהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, עד שהיא עצמה נעשתה בידי הקדוש ברוך הוא, ובלי קיומה של תורה אין קיום של כל העולם כולו.
ומנורה זו שעשה משה רבינו בשעתו, גנוזה היא ועדיין קיימת, כדאית במדרש במדבר פרשת בעלותך. הרי שגם כאן שלושה מעידים זה על זה, שלושה קני מנורה, כי שלושה מעידים זה על זה, הקדוש ברוך הוא והתורה על ישראל, וישראל והתורה כביכול על הקדוש ברוך הוא, וכביכול וישראל על התורה. אם כן, זה מה עומד מאחורי הרוצה שיחכים ידרים. זה לא עניין סגולי נטו שתגיד בוא נתקן לעם ישראל, זה ההבנה של כל המושג הזה. ירכז, גם כן הרוצה שיחכים ידרים, הכוונה ירכז כל מחשבותיו והגיונותיו סביב התורה, שהיא תורה והיא יורה, והיא עדות לישראל. אז אם כן, התייחסנו לשאלה הראשונה, ובעצם מתוך זה התברר לנו גם כן שפחם של ישראל, והוא גם יחבר אותנו גם לשאלה השנייה, למה התורה לכאורה שינתה את הסדר. אבל כדי לענות על זה, נקדים את דברי המדרש רבה בתחילת הפרשה שלנו. אומר המדרש רבה כך, ואתה תצווה, עד דאוד הכתיב, זית רענן, יפה פרי תואר, קרא השם שמך. הנביא ירמיהו, ירמיהו י"א, פסוק כזיין, זה מה שהוא אומר, כך אומר על עם ישראל, זית רענן, יפה פרי תואר, קרא השם שמך. שואל המדרש, וכי לא נקראו ישראל, אלא בזית, כזית הזה בלבד? ולא בכל מיני אילנות נעים ומשובחים נקראו ישראל, בגפן ותאנה. שנאמר גפן ממצרים תסיע, תאנה שנאמר כביקורה בתאנה בראשיתה, כתמר שנאמר זאת קומתך דמתה לתמר, כארז שנאמר כארז בנרוזו לסגה, כאגוז שנאמר על גינת אגוז ירדתי, וקראן בכל מיני שלחים, שנאמר שלחייך פרדס רימונים. ובא ירמיהו לומר, זית רענן, יפה פריטור, למה ירמיהו נדבק דווקא לזית? ואפשר להוסיף, לכאורה מה השאלה בכלל, נדבק לזית, אז הוא יהיה בזית, אז יש פסוקים שאמרו אגוז, יש פסוקים שאמרו תאנה, יש שאמרו גפן, וירמיהו בא על הזית. אבל הנקודה היא שהפסוק אומר, קרא השם שמך, זאת אומרת, עם ישראל נמשל לכל האילנות הנעים המשובחים האלה, נמשל נמשל, אבל עדיין לא נאמר עליהם, קרא השם שמך. ירמיהו מביא את הזית, ממשיל את ישראל לזית, אבל הוא אומר יותר מזה, לא רק נמשלו לזית, קרא השם שמך, ולכן של המדרש. אז מדוע ולמה בוחר ירמיהו הנביא אך ורק בזית? למה לא במשהו אחר? למה קרא השם שמך זה דווקא על הזית? אלא מה הזית הזה עד שהוא באילנו מגרגרין אותו? המפרשים אומרים שהכוונה היא שמסמנים איזה זית הוא כבר מלא שמן וכדאי להתחיל לקטוף ולטפל בו, ואיזה לא, אז הוא עוד באילנטה מסמנים אותו, כבר הוא מסומן, ואחר כך מורידים אותו מן הזית ונחבט, ומשחופין אותו מעלין אותו לגת, ונותנין אותן במצוותכן, ואחר כך תוכנים אותם, ואחר כך מקיפים אותם בחבלים, ומביאים אבנים, ואחר כך נותנים את שומנן, בקיצור צרות מכל הכיוונים, כך ישראל באים עובדי כוכבים, וחופים אותם, ממקום למקום, וחובשים אותם, וכופים אותם בקולרין, ומקיפים אותם תרטיוטין, זה סוג בעלי מלחמה, ואחר כך עושים תשובה, והקדוש ברוך הוא עונה להם, מניין שנאמר, ויענחו בני ישראל, וכן בצר לך ומצאוך, כי אל רחום השם אלוקיך, עבי זית רענן, יפה פרי תואר. כלומר, בא המדרש, ואומר לנו שאנחנו מדברים בשפחם של ישראל, שלכאורה הם מסומנים, כבר מהרגע הראשון אנחנו נותנים להם מכות, הם סובלים צרות, איסורים וכן הלאה, ואף על פי כן הקדוש ברוך הוא שומע להם מתוך ההנחה, כי עם ישראל למרות הכל, למרות כל איסוריו, לא מבעט בקדוש ברוך הוא, אם כל האיסורים נאמנת על רוחם, ולכן הקדוש ברוך הוא שומע להם. יוצא שההשוואה לזית היא בשפחם של ישראל, ולכן נכון טכנית צריך לדבר קודם על הדלקת המנורה, ואחר כך על הפרטים במה אנחנו עושים. אבל הפרט הזה הוא המהות, אז על המהות מדברים בהתחלה, אחרי זה נכנסים לטכניקה, מה בדיוק הטכניקה של הדברים. אבל המהות כבר בהתחלה אנחנו מתעסקים, לכן הפסוק בא ומקדים את הנושא של הזית לפני, של השמן זית, לפני שהוא מדבר על עצם ההדלקה. אלא, אם אנחנו אומרים כך,
אז אנחנו מעוררים שאלה חדשה. מה השאלה החדשה שאנחנו מעוררים? היא מה הפסוק הזה עושה בספר ירמיה פרק י' א'. הרי אם נפתח את נבואת ירמיה, נגלה שזה נבואה קשה מאוד, נבואת תוכחה קשה לישראל. אז איך פתאום בהמת נבואת התוכחה הקשה נאמר פסוק שהמדרש אומר שמכל העצים זה העץ הכי חשוב? זה מדבר בשבח ישראל ברמה הזאת. איך זה נכנס בתוכחה? הייתי מספר שזה יהיה בפרק אחר. כדי לבאר את זה נבוא ונוסיף ונקדים עוד משהו. הרי אנחנו יודעים שהגמרא במסכת מגילה אומרת לנו גדולה עשרת טבעת יותר מ-48 נביאים ושמונה נביאות שעמדו לישראל. שכל הנביאים, 48 נביאים ושבע נביאות, לא החזירו את עם ישראל למוטב. אבל עשרת טבעת, אחשוורוש הסיר את טבעתו מידו ונתנה לאמן, היא החזירה את ישראל למוטב. מה המשמעות שהחזירה את ישראל למוטב? לא רק שהם חזרו, אלא אנחנו יודעים. הרי הגמרא אומרת במסכת שבת דף פ"ח, שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית, אומרת הגמרא, מכאן מודעה רבה לאורייתא. מה זה מודעה רבה לאורייתא? אומר רש"י, שאם הקדוש ברוך הוא יבוא אלינו בטענות, למה לא קיימתם את התורה? הרי קיבלתם תורה. למה לא מקיימים? נענה, מה פירוש קיבלנו? הכריחו אותנו, זה היה באונס. אנחנו לא חייבים לעשות, אני אונס רחמן הפטרי. באונס נתת לנו את התורה. אם כן, מכאן מודעה רבה לאורייתא, יש בעם ישראל טענה להיפטר. ברבה ואומר, אבל בכל זאת, הדור קיבלו בימי החשברוש, בזמן החשברוש קיבלו ברצון. שנאמר, קיימו וקיבלו היהודים, היינו קיימו מה שקיבלו כבר. בשעתו הם קיבלו, אבל לא היה לזה קיום. יש מודעה קיימו, אבל מתוך כפייה. יש מודעה רבה. עכשיו קיימו, יש לזה קיום. עכשיו הם מקבלים את הדבר הזה מרצון. אגב, כיוון שאני מזכיר את הגמרא הזאת, אז בסוגריים אני אסיף עוד משהו. דהיינו, הרי אנחנו יודעים שיש מקום אחר בגמרא וגם במגילה, שדנה, האם מגילת אסתר נכתבה ברוח הקודש כן או לא? אומרת הגמרא, והיא אוסף הוכחות, כל תנה ודרכו, לבוא ולהוכיח שמגילת אסתר נכתבה ברוח הקודש. אחד אומר כתוב ויאמר המן בליבו. אם אין רוח הקודש, איך אתה יודע מה הוא אמר בלב? אחד כתוב ויוודע הדבר למרדכי, מאיפה נודע לו? רוח הקודש וכן הלאה וכן הלאה. ממשיכה הגמרא ואומרת, שאמר שמואל, אם אני הייתי שם, הייתי אומר משהו יותר טוב. קיימו וקיבלו היהודים. דיינו, קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. עם ישראל קיבל על עצמו לעשות פורים על פי כל הלכות הפורים, ובשמיים הסכימו איתם, קיימו וקיבלו, קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. זה בלי רוח הקודש, אין לך אפשרות בכלל לדעת. מה אתה יודע, מה החליטו למעלה? כל הדברים האחרים, אומרת הגמרא, אומר שם רבה, לכולו איתלו פוירך חוץ משמואל, כי כל הדברים זה אולי ישרה, ויאמר המן בליבו, הגיוני שזה מה שהוא אמר, לפי ההתנהגות, לפי ההקשר, אנחנו מבינים מה הוא חשב בליבו, ויוודע דבר למרדכי, גם אולי מכל מיני סיבות גשמיות וחיצוניות וכן הלאה. אבל קיימו למעלה, בלי רוח הקודש, יש לך מושג מה הולך למעלה? יש לך רוח הקודש, אתה יודע מה הולך למעלה. אז קיימו וקיבלו, אומרת הגמרא, זה מה שאומרים, טבח פלפל החריפתא, טוב פלפל חריף אחד, מקערה שלמה שמלאה צנה בדברים צוננים, בדברים קרים. עד כאן דברי הגמרא. שואל התוספות, גם במגילה וגם בשבת פ"ח, רגע, משהו לא יסתדר, רבה הוא זה שאומר שדברי שמואל יותר טובים מכולם, אבל זה אותו רבה שאומר לנו במסכת שבת, שאני לומד מהפסוק, קיימו וקיבלו את הפסוק של הדור קיבלו בימי אחשוורוש, קיימו את מה שקיבלו. אז מה שייך לדרוש קיימו למעלה מה שעשו למטה? הרי הפסוק כבר תפוס לדרשה. אז למה של שמואל יותר טוב? הרי לכאורה, אם רבה בעצמו מודה שאני דורש קיימו למעלה, קיימו הדור קיבלו בימי אחשוורוש, די, הפסוק תפוס, אני כבר לא יכול ללמוד קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. כבר עשיתי, כבר דרשתי משהו מהפסוק. הוא תפוס. אז אם אין את הדרשה הזאת, מניין לי אם כן, שהמגילה נכתבה ברוח הקודש. כל האמרה של שמואל נפלה. אז מתרץ התוספות מה שמתרץ. אז אני אצטט כאן,
מדברי אדוני אבי זקני בספרו ימין יוסף. אני רואה שהיום אני מביא את המשפחה שלי לידי ביטוי. יום אחד גם את עצמי. טוב. טוב. אמר אבינה, מגילת אב זין עמוד א', היינו דאם ראין שי, תו אחדה פלפלה חריפתה ממלות צנה קארי. למה אבינה בכלל אמרת את המשל הזה? מה הוא רצה לבוא ולהגיד? ונראה לי, התופעות הרי מקשים, הלו גם לשמואל יש פרחה, כי הפסוק תפוס. ורשינה במסכת שבת שחזרו וקיבלו במחש וראש ברצון. וראיתי בהגאות הגאון רבי שלמה זל בווילנה, דיינו בהגאות של החשק שלמה, אז הוא מביא בשם הגאון רבי שאול קצנלבוגן, דבר נחמד, כי בפסוק יש קריא וכתיב. הקריא של הפסוק זה וקיבלו לשון רבים, אבל הכתיב זה וקיבל, חסר בב. והכתיב וקיבל לשון יחיד. ושם בשבת, מסכת שבת, דורשים מהכתיב וקיבל, היינו לשון יחיד. מה שקיבל משה רבינו, הוא מדוקדק שם הלשון בגמרא, ושכתוב שם, הדור קיבלו בימי אחשוורוש, דכתיב, וקימו וקיבלו. זה מטבע הלשון כמו מסכת שבת, דכתיב. מסכת שבת, אומר החשק שלמה בשם רבי שאול קצנלבוגן, שם לומדים מהכתיב. ולכן וקיבל, קיבל משה רבינו. אבל כאן, מסכת מגילה, אמר שמואל שנאמר, זה על הקרי, היינו הקרי, וקיבלו מוסף על הבית דין, לשון רבים, זה הדברים שלו. אבל בעצם יש כאן בעיה, הוא אומר, מה הבעיה? שהרי הגמרא טוענת, יש מחלוקת בגמרא. שמואל הוא עיקת הסוברים שמגילת אסתר לא ניתנה להיכתב. שמגילת אסתר זה היה צריך להיות תורה שבעל פה, לא בכתב, אנחנו לא פוסקים ככה. יש לנו מגילה בתוך התנך מגילת אסתר, אבל זה לא שיטת שמואל. שיטת שמואל זה היה אמור לתורה שבעל פה, לא ניתנה להיכתב. אז מה יעזור לשמואל? הרי אם ככה, מתי שאתה לדבר על קריא וכתיב? אם ניתן להיכתב, יש כתיבה, יש קריא וכתיב. אם לא ניתן להיכתב, אין קריא וכתיב. אז כל התירוץ הזה נפל לדעת שמואל. אז שמואל, קושיית התוספות נשארה במקומה. וזהו כוונת רבינה. שרבינה שאומר לו, שמואל עצמו יש לו פרחה. רק אם אנחנו ניצוק כשיטתנו האמיתית, שכן ניתנה לכתוב, אז מסוין הלימוד ברוח הקודש נאמר. אז זה משמר, תו הפלפה לחריפתה של שמואל, אבל מתי היא טובה? לא שהיא לבד, שהיא נובעת ממלוצני, מכל הדעות הקודמות בגמרא. כאשר היא נובעת מכל הדעות הקודמות בגמרא, אז באמת מאמרו על מקומו. על כל פנים, נחזור לענייננו, אם כן אנחנו באים ורואים שזה שעשרת הטבעת גרמה להדור קיבלו בימי אחשוורוש לקבל את התורה מרצון. אז זה בדיוק לכן בא הנביא ירמיהו, הוא מכניס בתוך התכחות הפסוק הזה, לבוא ולומר לנו חס ושלום, אני לא מוכיח אתכם לשום תכחה, לא ייסורים אני רוצה לתת לכם, אלא אני רוצה להגיע לאותו מצב, שבזכות כל התכחה וכל הבעיות, שיגיעו למצב העליון, למצב של הדור קיבלו בימי אחשוורוש. לכן אני מדבר על זית רענן יפה פרי תואר, פסוק שמדבר כמו שורים במדרש על הייסורים של ישראל, אבל המשמעות לשפחם של ישראל, ובתוך התוכחה מבאר לנו ירמיה הנביא, מה הוא רוצה בתוכחה הזאת, שנגיע למציאות של הדור קיבלו בימי אחשוורוש, מציאות שנבע מכך שנגאלנו בימי אחשוורוש, וכשם שגאלנו הקדוש ברוך הוא בימי מרדכי ואסתר, שנגאלנו בקרוב גאולה שלמה במהרה.